קמתי ביום שישי בבוקר עם מצב רוח לקניות. התחלתי עם קפה וארוחת בוקר עם חברים. אחרי זה רצתי לחפש סמלה. היא הייתה ממש מדליקה, אבל הייתי חייבת נעליים תואמות. בדרך ראיתי משקפי שמש ופשוט לא יכולתי להתעלם. ואופס, אני חייבת לעשות קניות לפני יום שבת. בכניסה הביתה חיכה לי שליח עם האייפד שהזמנתי. כן, גם לי מגיע. הגעתי הביתה רצוצה וללא אגורה, ואז קיבלתי הזמנה לאתר זה זול. אוף, איך לא ידעתי על זה לפני כן? באתר זה זול זה פשוט וקל. קונים, נהנים ומשתתפים במכרזים הכי משתלמים. זה פשוט. פותחים חשבון בחינם ומקבלים 5 הצעות במתנה. לאחר הרישום יש לאמת את כתובת האימייל. לאחר מכן ניתן לקנות עוד הצעות על מנת להגביר את הסיכויים לזכות במכרז. ואז אפשר להתחיל. נכנסים לעמוד הבית, שם מופיעים מגוון מוצרים מדי יום, מוצרים שכולם צריכים או רוצים. ממש כמו מחירה פומבית. אם רוצים להשתתף, שמים הצעה. עם כל הצעה, מחיר המוצר עולה באגורה אחת בלבד. אם אתה האחרון לשים הצעה, זכית. אבל רציתי גם מכונת קפה ולא זכיתי. אין בעיה, בזה זול כולם זוכים. פשוט לוחצים על קנה עכשיו, קונים במחיר לצרכן שמופיע באתר, ומקבלים את כל ההצעות חזרה לחשבונכם לשימוש חוזר. זה זול co.il. קניות באינטרנט זה זול.